היי חברים, נותן לכם הצצה קלה לתוך הבית החדש שלי. אז הנה הוא. למי שזוכר, אמרתי באחד הסרטונים שלי שזה החלום שלי. תמיד חלמתי לגור על גלגלים. אז הנה. זו הקבינה שלי, זה הנוף שלי להיום. שיש מאחורה, זה זה. אז כאן יש את הסלון שלי, סלש פינת ישיבה. פה יש את הגז, וכיור, במילים אחרות מטבח, ארונות. זה החדר שינה שלי, שירותים ומקלחת. סקסי למדי. יש לי חלונות בגג שאני יכול להכניס אוויר. ואור. וכאן מתחילים החיים החדשים שלי למעשה. אז בקרוב יגיעו עוד סרטונים מעניינים מחוויות בדרכים. אני מקווה מאוד שזה יעניין אתכם. אם כן, כולנו הובכנו. בינתיים, אחלה יום חברים.